אז מה זה מודל? לפני שאני אתחיל, מישהו רוצה להגיד לי מה זה מודל? פרינגלס. אה, עזבו את הפרינגלס. מה זה מודל? מה זה מודל? מי לומד פה פיזיקה? מה זה מודל? לא שומע, אתה חזק. מערכת עם מאפיינים, אוקיי, מה עוד? סוג של צורת חשיבה, איך שאתה רואה את הדברים. סוג של צורת חשיבה, אוקיי. חבר'ה, אתם אוטוטו הבגרות ואתם לא מוכנים, אני כבר אומר לכם. אני אדבר ימין על העניין הזה. מה זה מודל מדעי? בכלל, מדע הוא תהליך של איסוף תצפיות ועובדות של תופעות שונות, ובניית מודלים על מנת לתת הסבר לתצפיות ועובדות אלו, אוקיי? אנחנו מצפים מכמה דברים ממודל שאנחנו בונים, ותכף אני אתן דוגמאות למודלים שהומצאו. מודל נחשב למודל טוב אם הוא מקיים מספר כללים עיקריים. דבר ראשון, הוא צריך לתת הסבר לעובדות ידועות, אוקיי? דבר שני, הוא נותן לנו יכולת ניבוי. איפה הטוש שלי? הנה. בוא נרשום את זה שיהיה לנו להמשך. הוא נותן הסבר. והדבר השלישי, הוא צריך בעצם לפשט לנו איזושהי בעיה שהיא יותר מסובכת. אוקיי? אלה שלושת הדברים שאנחנו מצפים ממודל. כולם הבינו? שאלות? אפשר להתקדם. אוקיי. זה במדע. במדע יש לנו מודל שזה מה שאנחנו מצפים. עכשיו אנחנו בעניינים שהם לא תמיד הסטארט-אפ שלנו יהיה מדעי, לפעמים אנחנו רוצים משהו הנדסי או משהו טכנולוגי. אז מה זה מערכת מודל? מערכת מודל היא מערכת פשוטה יחסית, המדמה במאפייני החשובים היא מערכת מסובכת יותר, בסדר? במערכות מודלים משתמשים כשקשה או לא ישים לבחון או לנתח מערכות מסובכות. יש כל מיני מערכות מסובכות ואני תכף אכנס לזה, שאנחנו לא יכולים להפיין אותם ככה, אנחנו צריכים קצת לפשט אותם בשבילנו, או בשביל הלקוחות שלנו, או בשביל עובדים בחברה, בשביל מחלקות אחרות וכן הלאה. לעתים, לפעמים, וזה חשוב שתבינו, אם ניקח את המודל הזה שבנינו ונבחן אותו, אנחנו נקבל כל מיני תובנות מעניינות וחשובות להבנת המערכת הכללית. זאת אומרת, מודל זה לא המערכת הכללית הסופית, אבל אם אני לוקח אותו ומסתכל על המודל, אני יכול להבין דברים על המערכת הכללית, ואולי להבין מה אני צריך לעשות יותר טוב, או אם זה איזשהו, נדבר על מתחרים לדוגמה, לעשות מודל למוצר של מתחרים, ולהבין מה אני צריך לעשות בשביל להתחרות במוצר המתחרה בשוק. בסדר? עוד דבר אחרון שאנחנו צריכים להבין על מודל, וזה מה שאמר ג'ורג' בוקס, כל המודלים שגויים. זאת אומרת, תקחו בערבון מוגבל מה שאני אומר לכם, כל המודלים שגויים, אבל חלקם מועילים, וחלק מהם אני יכול להשתמש. בסדר? זה מאוד חשוב להבין, כל המודלים שגויים. הנה דוגמאות, שוב לפיזיקאים מביניכם. אתם לומדות פיזיקה? אני יפה. מה מדמה התופעה הזאת? איזה מודל? יוד, אוקיי, מי עוד בטים? יפה, עקיפה באור. אז איזה מודל זה? מודל הגלי של אור, נכון? האור מתנהג כמו גל. למדתם על זה? מי לומד פה פיזיקה? האור מתנהג כמו גל, ולכן גל אלקטרומגנטי, ולכן מקבלים תופעות של עקיפה והתאבכות. הנה מודל אחד שבנו לתופעת האור, שאנחנו בעצם, מישהו יכול להגיד לי מה זה אור? אורך של גל. פוטונים, אורך של גל. עוד מישהו יכול להגיד לי? האמת היא שלא יודעים עדיין מה זה אור. זאת האמת. זה חלקיק שמתנהג כמו גל. חלקיק שמתנהג כמו גל. כן, נכון. מה זה? אוקיי, אז האמת והפיזיקאים לא אומרים את זה, אבל הם לא יודעים מה זה אור. פשוט לא יודעים. זה מודל, זה דרך אחרת להגיד, אני לא יודע, בוא אני אמציא משהו שדומה ומתנהג אותו דבר. זה המצאה הראשונה של אלוהים. אוקיי. פה לא כל כך רואים את זה, אבל המנורות קורנות, רואים את
הפסים האלה, וזה בעצם יכול לדמות את המודל החלקיקי, שאור פולט חלקיקים ושנעים בקו ישר, ואפשר לראות את זה מהתמונה הזאת. אם הייתי מחבק קצת את האור, הייתם רואים. עוד שני מודלים פיזיקליים שאפשר לדבר עליהם, זה מודלים של האטום, מי ששמע על רטרפורד וניסוי עלי הזהב שלו, שבעצם הוא אבי תורת המבנה האטום של, של היום, שיש לנו גרעין ומסביבו אלקטרונים שמסתובבים, ואחריו בוהר שגם דיבר על סטציונריות ורמות אנרגיה בתוך האטום. מי שלא למד עוד ילמד בפיזיקה, ומי שלא גם יכול לקרוא, זה נחמד. עוד כמה מודלים שאני רוצה לדבר עליהם, בסדר? מודלים כלכליים. יושבים, היום יש מודעות באינטרנט, ב-30 דקות הרווחתי $1,000. ומה הם עושים החבר'ה האלה? יושבים על האינטרנט, יושבים על מניה מסוימת במשך היום, ועוקבים אחרי התנודתיות של המניה במשך היום, על הגרף שלה. הם מקבלים כזה גרף מהאינטרנט, ורואים, בבוקר התחילה גבוה, אוקיי, בשלב מסוים מתחילים לראות מגמת עלייה. אתם רואים את הקו של קו המגמה פה? מגמת עלייה. שמים פה $1,000. יושבים מחכים, מסתכלים על המסך. הקו מגמה ממשיך לעלות, הם נשארים. עולה, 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 עלה ב-10 סנט. מתחילים לראות את הירידה במסכים של קו המגמה, מוכרים. אם הם קנו 1,000 מניות והשקיעו 10 סנט, אז הם הרוויחו אחוז, אוקיי? או כך וכך אחוזים. והחבר'ה יושבים ועושים על זה הרבה כסף, על הרעיון הזה של לשבת על קו מגמה של, של מניה, והמציאו עשרות, אלפים, לא יודע כמה, של מודלים של איך מתנהגת מניה ואיך מזה אפשר לעשות כסף. ויש אין סוף כאלה מודלים. אתה יודע מי עושה מזה כסף? הברוקרים. הברוקרים, בוודאי, עליהם אני מדבר. כי גם כשאתה קונה וגם כשאתה מוכר, הוא מקבל את העמלה. זה נכון, הם בטוח עושים כסף. כן. כששר האוצר בא ומניח תוכנית כלכלית על שולחן הממשלה, הוא בודק את המודל המקרו-כלכלי, אוקיי? או כשבאה חברת דירוג אשראי מחול ורוצה להגיד, המשק של מדינת ישראל הוא במצב טוב, הוא במצב לא כל כך טוב, היא בודקת כמה מודלים. אוקיי, מה היא בודקת? הם בודקים, לדוגמה, מודל דמוגרפי, האוכלוסייה והרכבה. מה, איזה סוג אנשים יש במדינה הזאת? האם זה אנשים מתחת גיל 18 באחוזים יותר גבוהים? האם זה אנשים מבוגרים? האם זה מיעוטים? האם זה... יש אין ספור מודלים לבדיקת דמוגרפיה. בודקים מה היבוא ומה היצוא סחורות של המדינה. יש מודלים שמנתחים מה צריך להיות, כמה ייצוא מול כמה יבוא. אוקיי, מדינה שחורגת מהמודלים, מורידים לה את הדירוג אשראי לדוגמה, אומרים, המדינה הזאת מסוכנת. היא מייבאת יותר מאשר מייצאת. זאת אומרת, היא מפסידה כסף באופן כללי. אז בואו נזהר מהמדינה הזאת. לדוגמה, מודל המלאי. רוצים לדעת כמה מלאי של מכשירי חשמל יש במדינה. מודל ביקוש לחשמל, תעשייה, מודל ביקוש לדלקים וגז טבעי, שוב, מדינה שצורכת יותר מדי דלק וגז טבעי, היא בבעיה, היא לא מנצלת נכון את משאבי הטבע והיא מוציאה הרבה כסף ויש לה בעיה. וזה מודל מקרו-כלכלי, מסתכלים על הכל, נותנים ציון בכל פרמטר ואומרים, אוקיי, המדינה הזאת היא בסדר או לא, או השוק הזה הוא טוב או לא. בואו נדבר על מודל מתמטי, אוקיי? הרמן אבינגהאוס, שהוא כבר לפני 150-160 שנה, הוא כבר הבין שתהליך השכחה הוא תהליך דעיכה אקספוננציאלי. מה זה אומר? שיכול להסביר לי? ככל שהזמן עובר זה יותר קיצוני. נכון, אבל מה? הוא עשה ניסוי פשוט. הוא עכשיו נתן לבן אדם סדרה של, לדוגמה, 10 שמות. ואמר לו, בוא נראה אותך זוכר את זה. והוא בדק. אחרי חצי שעה כמה שמות הוא זוכר, ואחרי שעה כמה שמות הוא זוכר, ואחרי שעה וחצי כמה שמות הוא זוכר, וכן הלאה. והוא גילה שמספר השמות שהוא זוכר... יורד בצורה אקספוננציאלית לפונקציה מעריכית. זאת אומרת, בהתחלה זה יורד הרבה, נגיד מתוך 10, אחרי חצי שעה הוא יזכור רק 4, אחרי שעה הוא יזכור, זה ירד בקצת פחות, הוא יזכור רק 2, אבל את השתיים האלה, שזה בעצם ה-R0 הזה, את השני השמות האלה הוא יזכור גם מחר וגם אחרתיים.
אוקיי, זאת אומרת, הוא נתן איזשהו... כן. אבל זה לא יחסי לכל מוח או לכל... אוקיי, יש כאלה שהזכרו שלושה ולא שניים, אבל תהליך הדעיכה של דברים שאתה שומע הוא אקספוננציאלי. אתה בהתחלה, ככה עובד המוח שלנו. כן, אבל יש פה נוסחה שממש מדויקת, כאילו שם, כאילו... כן, אבל יש במשתנה אחד, זה הקבוע למדה. הקבוע למדה יכול להשתנות מבן אדם לבן אדם. זאת אומרת, כמה מהר אתה שוכח, יש פה איזשהו משחק מבן אדם לבן אדם. יש כאלה שישכחו ככה, יש כאלה שישכחו ככה, אבל... בממוצע רובם יזכרו את אותו דבר מחר, אוקיי? אז הוא נתן מודל מתמטי לתופעה פסיכולוגית, או לא פסיכולוגית, או פיזית, או איך שתקראו לזה, של בן אדם. זה מודל מתמטי, אוקיי? עוד מודל מתמטי, מי שמע על תורת המשחקים? התחלתי לקרוא את הספר. מה זה אייל, אתה יודע? לא, כאילו אני זוכר את זה, אבל... אוקיי. מי שמע? חבר'ה, לא להתבייש. מי שמע על תורת המשחקים? שמע את המונח הזה, תורת המשחקים. אוקיי. שליש בערך. גם הורים יכולים להרים. אוקיי. תורת המשחקים בעצם תורה של קבלת החלטות על סמך סטטיסטיקה. מניחה שהשחקנים רציונליים. מניחה, נכון. אני לא נכנס למה התורה, אבל היא מניחה שהשחקנים רציונליים ומתנהגים על פי חוקים סטטיסטיים מסוימים. ועל סמך זה מנהל יכול להחליט איזה החלטה הוא מקבל, על סמך כמה יריבים יש מולו וכן הלאה, תורה שלמה שהיא בעצם מודל מתמטי לאיך להתנהג. אוקיי, זה מודל מתמטי לאיך להתנהג. אוקיי, לא חשבתם באמת שתשבו ככה בשקט כל ההרצאה, נכון? אז עכשיו אנחנו עושים תרגיל. יש את הקבוצות שהיו בהרצאה של עודד, ואני מבקש מכם לעשות את התרגיל הבא, בסדר? כל קבוצה, אתם נמצאים בשלב ראשוני יחסית של פיתוח מוצר בחברה שלכם, יש לכם כבר איזשהו משהו שאתם חושבים עליו, חברה מתחרה מוציאה לשוק מוצר חדש שאותו אתם מנסים, אתם יודעים שיש להם פתרון לאותה בעיה שלכם, אתם רק לא יודעים מה הפתרון שלהם, אוקיי? אתם רוצים לפתור את הבעיה בדרך שונה, ואין אפשרות לפתוח את המוצר. הנה המוצר של החברה המתחרה. זה הפרינגלסמן שלי, אוקיי? בר שאל למה יש לי את הפרינגלס במדף כבר חודש. אז הנה התשובה, לקח לי זמן לבנות אותו. בואו תשבו בקבוצות רגע. תשבו בקבוצות. אני רוצה לדעת מה יש בתוך הקופסה המסתורית הזאת. ואני הולך לתת לכם רמז אחד, אוקיי? אחרי הרמז אני רוצה שכל קבוצה תצייר על הדף שלה מודל למה היא חושבת שיש בתוך הקופסה הזאת. בסדר? יכול להיות שתרשום שיש בפנים פרינגלס, זה בסדר. אז תשימו לב טוב, כי אני עושה את זה פעם אחת בלבד. מוכנים? קדימה. בואו, קבוצה מספר אחד, בבקשה תבואו עם המודל שלכם, מישהו שיבוא להסביר. טוב, המנגנון שעלינו עליו שיש בפנים זה שתי חורים וחוט וזהו. אוקיי, תודה, שב. בגלל שכשהוא משך את החוט, אז הוא זז ישר אחורה. אתה חייב שזה או שזה ישר פה, החוט. אין או. זה החלק הדעות, אוקיי. או שיש משהו למטה שגורם לו להיות מתוח. מה עם הרגליים? הרגליים חסרות לי במודל שלכם. כן, יש פה. אוקיי, בסדר, אבל בסדר גמור. יופי. יש בעצם את החבר. חבר'ה, יש גם עוד להציג, יש דברים. לא. לא? יהיה עוד שלב. בשלב הבא תשפר, אין בעיה. אוקיי, שני חבלים. תודה. טוב, אז חשבנו לפשוט שהחבלים מחוברים אחד לשני, ואז אם תמשוך את זה מספיק בדינות, החבל התחתון לא יהיה... אוקיי. אוקיי, קבוצה 5, יש להם רעיון מעניין. אמנם החוט עובר דרך הקופסה, אבל יש פה חטיפי גומי, אוויר, לכלוכים של פרינגלס ולב מגומי. אוקיי, יש פה איברים פנימיים גם במודל, הוא גם נושם. אוקיי, בסדר גמור.
קבוצה מספר 6, הם חושבים שהחבל העליון, אם יש כזה, והחבל התחתון, אם יש כזה, מחוברים פה במשהו. מה זה? זה גל הרקובה? מה זה הדבר הזה? יש גלגלת באמצע שמחוברת ל... יש פה גלגלת באמצע שמחוברת לעליון וגם מחוברת. אוקיי, תודה, בוא נוסעים. יצא איזושהי הודעה לתקשורת שאפשרה לכם תצפית נוספת. קדימה, מודל הבא. אוקיי, אז מה שיש זה כזה דבר. יש לנו, כמו הפרינגלס הקודם, שיש לו פה ידיים, פה יש לו רגל, אבל ההבדל... אתה רוצה שאני נתלה אותה? נתלה לך אותה. כן. ההבדל שיש לו פה ופה קשרים, ומפה יש לולאה שיוצאת ומחוברת לקצה הזה, ופה יש לולאה שיוצאת ומחוברת לקצה הזה. אז הוא מושך את הרגל, והוא מושך את היד. אז אם הוא מושך פה את החוט, הידיים זזות בחופשיות, אבל אם הוא מושך פה את הרגל, זה מושך כאן את החלק הזה של היד, ואם הוא מושך פה את הרגל, זה מושך את החלק הזה של היד. מחיאות כפיים. יפה מאוד. קבוצה מספר 2. קדימה. קבוצה מספר 2. עשתה מודל דומה למודל של קבוצה מספר 1, אבל החבלים שמחוברים עם טבעות לכבל העליון, הם בעצם יוצאים כרגליים. אוקיי, דומה. תודה. אוקיי. החבל הזה ככה, וחבל מלמטה. ומה זה פה? זה השפון. הבנתי, אוקיי, תודה. יש פה איזושהי טבעת שדרכה עובר החבל העליון, ואליה מחוברים חבלים התחתונים שהם גם הרגליים. יפה מאוד, באמת מודל מעניין, בואו נתלה אותו. קבוצה הבאה, בואו. יש פה איזשהם גלגלים, כמו בגלגלת, שדרכם עוברים החבלים באיזשהו מבנה מסובך שאני מודה ש... קשה לי קצת להבין אותו, אבל אני מניח שזה עובד, אוקיי? שזה יעבוד. אתם 5, נכון? 6. מה עם 5? קודם כל, יש להם כבר, הם הקימו חברה בעם, זה לא פשוט. קוראים לחברה יונתן המעתיקן בעם. ויש פה אפילו נוסחאות מתמטיות שאורך החבל העליון הוא L, וכל אחד מהרגליים נשען על חבל שאורכו L ועוד X. שמה זה X? זה גורם לזה לראות חכם יותר. תשובה מעניינת. אני לא אענה אתכם עוד הרבה, אבל אנחנו עוברים לתצפית האחרונה. אולי אני אתן עוד אחת אם תתעקשו, אבל תצפית אחרונה, ובשביל התצפית האחרונה אני חייב שקט מוחלט. בסדר? רוצים עוד פעם? כן. קדימה, מודל אחרון. הרעיון שלנו? ובדיוק אותו דבר, רק שהוסיפו שם פסיקה, שרשום עליה 20, ואצבע עם טבעת. בגלל זה אני מחזיק את האצבע בצורה כזאת. לא, זה לא שלך. אוקיי. קבוצה מספר 2, בעצם יש פה שני טבעות עיגון לרצפה, והחבל עובר דרכם, ועוד חבל. קשור, לא יודע איך, והחבל עובר בתוך החבל ויוצא בתור ידיים. יפה מאוד, בסדר גמור. ויש גם מטבע למעלה בתוך קופסה נוספת. הקופסה היא למעלה, ויש בפנים מטבע. אוקיי, כמה המטבע? מה רשום עליו? לא רשום. גיזר, לא רואים אבל כלום. הנה, יש פה קופסה למעלה, גם אני לא ראיתי בהתחלה, ויש בפנים מטבע. אוקיי? אבל כל פעם מלמטה, קבוצה 1.5 מקבלות את פרס היצירתיות של המנחה, והנה המודל שלהם. זאת פרה, ומה שעושה את הרעש זה הפעמון של הפרה. אמרנו שהוא שם איזשהו דבר בתחתית, שהוא זז בתחתית, כי אם הוא תלה את זה באיזשהו מקום, בפרק זמן שיש בו, הוא מחליף את המרחק הזה, אתה לא שומע. אבל אנחנו שמענו בכל פרק של זמן, שמענו את הכל.
יפה מאוד. זאת אומרת, שמענו איזשהו רעש מחזורי, נכון? זה לא בא והולך, כאילו. אוקיי. זה היה תמיד. אתם הקשבתם יפה. כל הכבוד. יפה מאוד. היה שלנו לדמר למה שהיה קודם. שינוי קל. חבר'ה. לא, לא. אחות מפה עובד דרך טבעת, וגם פה. אז ברגע שהוא הזיז את זה, זה יכל לעבור חופשי. כשהוא הזיז את זה, הטבעת ירדה, ואז זה הוריד את זה. זה אותו דבר, ועכשיו כשהוא עשה את זה, הטבעת הייתה קצת למטה, אז שמענו את זה. אוקיי, יפה מאוד. באמת יפה. קבוצה מספר? שש. אותו מודל עם גלגלים ש... אבל אני מקווה שכולם יראו, אנחנו לא רואים. לא, לא, אני אזכור, בסדר? זה סורף שאני אוניברסלי. אותו מודל דומה של גלגלים, אוקיי? אבל יש פה מטבעות. יש פה מטבעות שאיך הם תלויים בצורה מגנטית? לא, זה דובי, זה מטבע מתח. זה דובי? כן, מטבע מתח. אוקיי, יש למטה מטבע ולמעלה דובי. אוקיי? של? בתוך המטבע יש מכונית. הבנתי, אוקיי, בסדר. אוקיי, שש. יש פה חבל עליון, אליו קשורים חבלים עם טבעות. אוקיי? בתוך הטבעות עוברים הרגליים, שלא הבנתי איך הן כל כך זזות, כי הן קשורים לטבעות ו... טכנית, מכנית, זה לא יכול לזוז הרגליים בציר שלכם. אולי קצת. והידיים זה החבל שעובר דרך הטבעות. עוד מהניסוי הראשון, יפה מאוד. בסדר גמור. מה שעשיתם עכשיו, תכף אם תרצו נעשה עוד סיבוב אחרון, אבל לא חייבים. מה שעשיתם עכשיו זה משהו שעושים... אני עבדתי בחברת טקסס אינסטרומנט, אוקיי? והמתחרה הגדולה שלנו הייתה ברודקום. עבדתי בתעשיית הצ'יפים, כל פעם שברודקום יצא עם מוצר חדש, כולם באו לעבודה, ככה עם אטרף, לקחנו את הצ'יפ שלהם, חיברנו אותו לאיזשהו מוצר, קנינו איזשהו מוצר שיש את הצ'יפ שלו בפנים, והתחלנו לבדוק מה קורה עכשיו. אתם יודעים, בצ'יפים זה מולחם בפנים באיזשהו תהליך של הדפסה שאי אפשר לחתוך ולראות מה יש. זאת אומרת, אפשר לראות מבחוץ כמה פינים יש, אפשר לראות על המוצר איך זה מתנהג, אפשר להוציא החוץ האותות של שעון או של מידע אנלוגי וכן הלאה. כל החברה הגיעה, התנפלה על המוצר הזה והתחילה לנסות להבין איך הוא עובד. מה יש בפנים? אני לדוגמה הייתי אחראי על חלק אנלוגי, התחלנו להבין איך עובד דיגיטל טי-אנלוג שלהם, איך עובד אנלוג טו-דיגיטל שלהם, מה המאפיינים, כמה ביטים יש בכניסה, כמה ביטים יש במוצא, מה יחסות לרעש שלהם, כמה הם התקדמו מהדור הקודם שלהם, מה המוצר הזה יודע לעשות, כמה תעבורה הוא יכול להעביר, זה מוצר תקשורת, כמה תעבורה אפשר להעביר במעלה הרשת ובמורד הרשת. כל החברה התנפלה על המוצר הזה להבין איפה המוצר שלנו עומד ביחס למוצר של המתחרים. וזה על סמך צ'יפ עם כמה פינים שאין לנו מושג מה יש בפנים. בדיוק הדבר הזה. אוקיי, ביצענו את הצפיות, הכנסנו מתח, שינינו את המתחים בכניסה, בדקנו מה קורה במוצא. יש כל מיני טסטים שמבצעים, לא ניכנס כרגע, אבל זה מה שעשינו. לקחנו את הקופסה הזאת, שהיא קופסה סגורה, וניתחנו והבנו מה יש בפנים. אנחנו חושבים שהבנו. אנחנו עד היום לא יודעים אם זה נכון או לא מה שהבנו, אבל זה נתן לנו, בדיוק, יצרנו את המודל. ואת המודל הזה מבצעים על ידי הסתכלות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. איינשטיין שיצר את תורת היחסות שלו, הוא הסתכל על תופעות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, וכל פעם הוא יצר מודל קצת יותר מתקדם. הרי ניוטון, חוקי איינשטיין בעצם לוקחים את החוקים של ניוטון צפה עד לפניו, ובונים מודל יותר מתוחכם, שמתייחס גם למהירויות שקרובות למהירות האור, וכן הלאה, או אפילו קצת יותר, שזה לא אפשרי. אז בעצם זה מה שאתם צריכים ללמוד לעשות, ובואו נסכם את זה. כל אחד מכם ראה תצפית ראשונה, רובכם באמת ראו יד זזה, אמרו אוקיי, רק היד זזה. אחרי זה לקחתם את זה הלאה, ואמרתם, גם הרגל זזה, אז בואו נקשור איכשהו בין הרגל ליד. ואחרי זה גם יש רעש בפנים. אז בואו נבין מה גורם לרעש הזה ואיך זה מתקשר לזה שגם היד וגם הרגל. זאת אומרת, בכל תצפית אתם הסתמכתם על הידע הקודם שלכם בשביל ליצור איזשהו מודל מתקדם יותר.
מה זה? אז לגבי הפרינגלס, כדי שאני לא אתפתה, ובאמת זה מאוד מפתה להראות לכם מה יש, אני הדבקתי אותו פה עם דבק איפוקסי, אפילו אני לא יכול לפתוח, ומכיוון שאני רוצה להראות את זה גם לכיתות אחרות, אז תישארו במתח. זה לא משנה מה יש בפנים. לא יכול לגלות לך. אז רק מה עושה את הרעד. אתה יודע שיש לנו מפתח לחדר שלך? נפרק אותי. אוקיי. אתה לא רוצה לראות. מה המסקנות? חבר'ה, מה המסקנות שלי ואני אשמח לקבל ממכם? אני אשמח לקבל ממכם, כי אנחנו הרי במחנה, אנחנו בסדנת יזמות ואנחנו רוצים לקשור את זה לזה שאתם תקימו איזשהו מיזם חדש. אז זה המסקנות. תמיד יש לעקוב אחרי השוק. לצור מודלים שיעזרו לכם להבין את השוק טוב יותר. ראיתם שכל האנשים שישבו פה לקחו את המודל שהיה קיים באותו, לדוגמה, בחורה שעשתה בגדים עם צבעים שונים. היא לקחה מודל של לקנות בגדים דרך האינטרנט ושיפרה אותו עוד קצת, לקחה אותו עוד קצת הלאה, אבל היא הבינה איך השוק מתנהג. היא הבינה מתצפיות שאישה רוצה שרוך ימין שונה משרוך שמאל. היא עשתה תצפיות ברחוב והבינה את זה. אוקיי? כל הזמן אפשר לשפר. אני יכול להבטיח לכם שהמוצר הראשון שתיצרו יהיה איזשהו מוצר שאחרי זה שתסתכלו עליו אחרי הדור הרביעי, הוא יראה לכם משהו, מה זה החובבנות הזאת? מה עשיתי פה בכלל? אבל זה בסדר. כל הזמן צריך לשפר, ואתם רואים גם בתוכנה, Windows, היום יש לנו Windows 8, 9, מה יוצא עכשיו? 8, Windows 8 כבר. אם מסתכלים על Windows 1 לעומת Windows 8, זה בדיחה, נכון? האפשרויות שהוא נתן לנו. לאט לאט משפרים את המודל והופכים אותו לטוב יותר. בהצלחה לכולם, תודה רבה. שאלות?